שלום כולם, כאן בועז פעלה, אני פה עם התחזית האסטרולוגית היומית לתשיעי לינואר 2016. יום שבת, שבת שלום לכולם. ואם היום שבת הזה שאמור להיות רילאקסט וכיפי, יש אנרגיה שהיא מאוד זכרית, היא מאוד קשה, היא מאוד מתאימה ליום עסקים, היא לא מתאימה כל כך ליום שבת. אז תשמעו, גם להישאר בבית ולראות טלוויזיה עם מי שכיף לכם, זה אחלה, גם להיות עם משפחה זה אחלה, אבל תעשו לי טובה, אל תיתנו ללחץ ולקרירות ולדרמה להשפיע עליכם היום. מה קורה בשמיים? קודם כל אנחנו נכנסים לירח חדש היום בלילה ב-19 מעלות גדי. תזכרו שכשיש לנו זמן של ירח חדש, בעצם כל מה שאנחנו משדרים וכל מה שאנחנו קולטים נרשם ומשפיע בשלושה וחצי השבועות הקרובים. ולכן חשוב שתשימו לב מה אתם משדרים היום. בשעה 20:00 פחות או יותר הירח, סליחה, בשעה 3 בבוקר הירח החדש נכנס, זה יוצא בערך שעה 8 בערב בחוף המזרחי בארצות הברית. אנחנו מגלים גם כן צמידות לכוכב פלוטו, כוכב הדרמות, הרס ובנייה מחדש, משברים בשעה 6 בערב, שזה שעה 11 בבוקר בחוף המזרחי בארצות הברית. אז עוד פעם, לשים עוד לב היום בערב מדרמות מיותרות. אנחנו לא צריכים את זה, ואנחנו צריכים להסתכל על זה כשזה מגיע, לצחוק צחוק קטן, ולהחליק, להחליק, להחליק. יש גם מרובה לאורנוס טיפה אחרי זה בשעה 9 בערב, 14:00 בחוף המזרחי. מרובה לאורנוס עושה אותנו פחות סבלניים מהרגיל, אנחנו יכולים להתלקח ככה, אנשים מסביבנו גם כן, אנחנו רוצים להתקדם, אנחנו יכולים להיות קצת יהירים ולהתעצבן אם מישהו חותר תחתינו. אז בבקשה, לא. חוץ מזה, תזכרו שיש לנו הרבה כוכבים בנסיגה, מרקורי בנסיגה, יופיטר בנסיגה. זה זמן שהרבה פעמים אנחנו חושבים מחדש על דברים. אז take things easy היום. ובאמת, תנו לעיכול הרגשי לעשות את שלו, ואל תיתנו לגלים מבחוץ להשפיע. תעברו את היום הזה ברכות, וגם אני וגם מי שמסביבכם יודע לכם על זה, ובסופו של דבר גם אתם. שיתחיל לנו שבוע טוב, תודה שהקשבתם, שתהיה לכם אחלה שבת, להתראות.